קודם כל, אני באמת מוכרח לומר כבר בפתיחת הכנס, תודה רבה גדולה למכללה, מכללת רמת גן, מכללה אקדמית רמת גן, ולפרופסור אלי וייס, שמארח אותנו כאן בכנס השנתי, הבינלאומי השנתי של האגודה לחקר יחסי עבודה. אז אני כבר בהתחלה רוצה ממש להודות לך על האירוח הנפלא כאן. אז אני פותח את הכנס הזה תחת הכותרת עובדים חיוניים במצבי חירום, ואנחנו חשבנו על הנושא הזה שהוא נושא פחות פופולרי, פחות בכותרות, פחות, מי אמר פה סקסי אולי, מיקי, למה? אבל הוא נושא מאוד מאוד מרכזי במערכת יחסי העבודה, והדבר התברר במיוחד אחרי התפרצות הקורונה, כאשר הבנו מה חשיבותם של אותם מגזרים חיוניים ועובדים חיוניים באותם מגזרים, כי על זה מדובר. כאשר הקורונה התפרצה, אנחנו מדברים על מערכת הבריאות למשל, אבל כשפורצת שריפה ענקית בצפון, אז אנחנו מדברים על מכבי אש, ושפורצת מלחמה בדרום, אז אנחנו מדברים על המגזר העסקי בכלל, ועל עצמאים שחשופים לסגירת המשק לתקופות ארוכות. זאת אומרת, אנחנו לימודי ניסיון בישראל, במצבי חירום, אולי יותר מכל מדינה אחרת, ולכן הנושא הזה הוא כן מאוד חשוב, ומתפקידה של האגודה תמיד להיות חלוצה בנושאים חדשים, חדשנים, וראוי הנושא הזה להיות על סדר היום, ולכן אנחנו במהלך היום גם נשמע מומחים בתחום שיסייעו לנו קודם כל להגדיר את המושגים, כי אנחנו לא כל כך מכירים, זה נושא חדש, חדשני, וזה השלב הראשון שחשבנו עליו. בשלב השני אנחנו נשמע את הנוגעים בדבר עצמם, כלומר נעשה פאנל בהשתתפות אלה שהם קשורים לעניין עצמו, אם זה עצמאים מבחינתם של עצמאים, אם זה מבחינתם של העובדים, ההסתדרות, יכבדו אותנו פה נציגים גם של מגזרים שונים וגם מומחים שהשתתפו באותו דיון, גם נגיע לסיכום ומסקנות, ואני מקווה שבסופו של הכנס אנחנו גם נצליח להפיק אולי תכנים שנוכל לפרסם ולשתף אותם באתר שלנו, ובצורה הזאת לשים את הנושא הזה על סדר היום וליצור שיח. כפי שאני מוכרח לומר גם לפני שנה, עוד בתנאי קורונה פלוס מינוס, סליחה, אני מפריע למישהו? אנחנו כן הצלחנו מאוד לשים על סדר היום את הנושא של העסקה בגיק אקונומי דרך פלטפורמות אינטרנטיות, וההצלחה הזאת הגיעה עד כדי כך שהתקיימו בעקבות הכנס וגם המחקר שעשינו, גם בשיתוף מרכז מקרו וקרן הנס ברקלה לכנסת, שם התקיימו מספר דיונים בוועדת העבודה בכנסת, בהשתתפות נציגים שלנו, אורלי הייתה שם בעוד נציגים של האגודה וגדי, וזאת הייתה הצלחה גדולה. בעקבות גם הכנס הוקמה ועדה בראשת רבקה ורבנה, שבאה להמליץ צעדי מדיניות איך להתייחס לסוגיית כלכלת הגיק והעסקה דרך פלטפורמות, שאמורה להפיק מסקנות ולהציע המלצות למדיניות. כל זאת בעקבות הפעולה שהתחילה כאן, ולכן אני אופטימי שגם בנושא הזה, אני מקווה, נצליח להשיג אותם יעדים,
כי זאת תפקידה של האגודה, לחבר בין האקדמיה לבין אנשי המעשה, ואני שמח שנמצאת כאן מיכל וקסמן-חילי, ויש לנו נציגים מכובדים של ההסתדרות גם, וגם ממשלה אולי, אבל יש לנו שיתוף פעולה מאוד חזק עם רבקה ובנה וגם עם אנשי ממשל, כך שגם הפעם אנחנו מקווים שמה שנעשה פה היום כן יבוא לידי ביטוי ברמת השטח. אני לא רוצה להרחיב עכשיו יותר מדי בדברי הפתיחה שלי ולהסתפק במה שנאמר כאן. אולי עוד מילה טובה, תודה לקרן פרידריך אברט על התמיכה בכנס הזה, שמדי שנה ושנה, ומיקי דריל נמצא כאן כנציגה של קרן אברט, תומכת בנו, וזאת תמיכה מאוד חשובה לאגודה, וגם כמובן International Organization, ארגון העבודה הבינלאומי, ואקדמית רמת גן שכבר ציינתי, תודה על התמיכה באירוע הזה. אז כפותח את הכנס פורמלית, אני רוצה להזמין את דוקטור גדי ניסים, שהוא ראש האגודה לחקר יחסי עבודה הנבחר החדש, וגדי הוא, כן, רק שיתפת אותנו, אבל אני יודע את זה, בעצם אקדמאי, מומחה בתחום האנתרופולוגיה והסוציולוגיה, דור צעיר של אקדמאים בישראל במכללת רופין, שבחר מתוך המקצוע שהוא מלמד ומתפתח בו, להתמקד ולהתרכז בנושא יחסי העבודה ועולם העבודה. וזה זכות לנו וחשוב לנו שיש חוקרים חדשים, צעירים, שמתעניינים בתחום. זה דבר מאוד חשוב לנו, גם כאגודה, להצמיח דור חדש של חוקרים שימשיכו גם בעתיד לחקור את התחום הזה, שיש לו up and downs, פעם הוא באופנה, פעם הוא פחות באופנה, אבל הוא ללא ספק, אני מדבר עכשיו על פורום שבטח מסכים לזה, תחום מאוד מרכזי, אסור להזניח אותו, צריך לטפח אותו וגם לדאוג לזה שיש דור עתיד שימשיך לדאוג גם למחקר וגם לעשייה בתחום קבלת החלטות בתחום הזה בעתיד. אז בבקשה, גדי. תודה רבה לרובי על המילים החמות, בוקר טוב לכולם ולכולן. אנחנו שמחים לארח אתכם בביתכם בכנס הבינלאומי השנתי של האגודה הישראלית לחקר יחסי עבודה. הכנס נערך בשותפות של ארגון העבודה הבינלאומי, ה-ILO, ושל קרן פרידריך אברט, וברוח הנדיב מאוד של מכללה האקדמית רמת גן, ותודה רבה לפרופסור אלי וייץ, סגן הנשיא לעניינים אקדמיים במכללה, וגם חבר הנהלת האגודה, על שיצר את הקשר והוביל אותו. אז תודה רבה, ואנחנו ממש מאוד שמחים להיות כאן, והאירוע בהחלט נראה נפלא. לפני שאני אומר כמה מילים לגבי התוכן של הכנס, אני כן רוצה להביע כמה תודות, קודם כל לדוקטור רובי נתנזון, חבר הנהלת האגודה ויו"ר ועדת ההיגוי של הכנס, שעושה כרגיל עבודה נפלאה בארגון הכנס. לשאר חברי ועדת ההיגוי, לפני כן, למר יוסי גטניו, עורך דין יוסי גטניו, על פעילותו המתמשכת בארגון הכנס ועל התקשורת השוטפת, גם בסוף, עם ארגון העבודה הבינלאומי. לחברי ועדת ההיגוי של הכנס, מיכאל מיגל פרוינדליך, איציק דויטש, פיטר לרנר, מנכ"ל אגף לקשרים בינלאומיים בהסתדרות שנמצא עכשיו במלבורן ולא יכול להיות כאן, מיקי דריל, מנהל הפרויקטים בקרן פרידריך אברט ישראל, דוקטור לילך לוריה, מיכל וקסמן-חילי,
ראש אגף העבודה בהתאחדות התעשיינים, וכמובן עורך דין אורלי ביטי מנעמת, ואורלי הייתה היו"ר המוצלחת מאוד שלנו עד דצמבר האחרון, היא ממשיכה לייעץ ולסייע בניהול האגודה בדרכים רבות ומועילות ובמסירות רבה, אז תודה רבה. אני גם רוצה להודות לארגון העבודה העולמי, שותפנו הוותיק, ההשראה הכלכלית פוליטית לאגודה שלנו על התמיכה. תודה מיוחדת למר מאוריציו בוסי, סגן הממונה האזורי אירופה ומרכז אסיה בארגון, ולאורחת היקרה שלנו מארגון זה, דוקטור ג'נין ברג, שהיא כלכלנית עבודה בכירה וחוקרת פוריה. לקרן פרידריך אברט על הסיוע והשותפות ארוכת השנים, וכמובן למיקי, מנהל הפרויקט שמסייע לנו והוא יקיר האגודה. והאחרונה החשובה ביותר, שעכשיו גם עסוקה וכנראה לא מקשיבה, בלעדיה שום דבר לא היה זז, אורית סיטון, שאחראית על האדמיניסטרציה באגודה שלנו, על הכל, והיא הרבה יותר מזה. תודה רבה על התושייה ועל העזרה, וגם כיף גדול לעבוד עם אורית. אז בואו ניגש לנושא של הכנס. העיסוק הבינלאומי, ובמיוחד העיסוק האירופאי, בנושא הכנס, כלומר בעובדים חיוניים במצבי חירום, הפך מרכזי מאוד בשלוש השנים האחרונות, מאז הפכה הקורונה לפנדמיה גלובלית. אולם עבורנו בישראל, נושא הכנס, עבודה במצבי חירום, עובדים חיוניים וכן הלאה, לצערנו מצב שחוזר על עצמו יותר מדי פעמים, בעיקר בקשרים ביטחוניים. אז להמשיך או להמשיך? אוקיי. אז עבורנו בישראל, לצערנו, הנושא הזה הוא מוכר מאוד, ובעיקר בהקשרים ביטחוניים, ודווקא בגלל זה מפתיע שבמחקר האקדמי והציבורי, שאלות של יחסי עבודה המתלוות למצבי חירום, לא זוכות לדיון אינטנסיבי אצלנו. אולי העובדים החיוניים הפכו מובנים מאליהם, כך שאנחנו בכלל לא מקדישים תשומת לב לשאלת מעמדם וזכויותיהם. אולי אנחנו מניחים שמי שעוסק בכך כבר זוכה לתגמול ראוי, דבר שנובע מאי הבחנה בין עובדים בשירותי חירום, כמו אנשי צבא קבע, שזוכים לרוב בתנאים סבירים, לבין עובדים שמתוגמלים פחות טוב בסקטור זה, כלומר כמו השוטרים, ולבין עובדי שירותים חיוניים, אשר לרוב משויכים לענפי ייצור ושירות, בהם התנאים טובים פחות. אולי אנחנו מרגישים שבמצב שבו כל המדינה מגויסת בצורה כזו או אחרת, יחסי עבודה עם זוטות. אולי זה נובע מכך שפעילותם של רבים מהעובדים הללו היא שקופה עבור רבים מאיתנו. כך או אחרת, הגיע הזמן שהנושא יעלה על סדר יומנו, כך שההתמקדות של ILO בנושא היא הזדמנות מצוינת גם עבורנו, באגודה שלנו, באגודה הישראלית שלנו, ואנחנו בטוחים שיש לנו הרבה מה לתרום לדיון ולהתרם ממנו. אז אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו, ואנחנו מייחלים ליום מעניין ופורה. תודה רבה ובוקר טוב. So, Mauritius, welcome. You can hear us? Can you hear us? Yes, very much. Okay, very good. I'm running this panel, and I will introduce you in 2 or 3 words, and then the floor is yours. So I will do it in English, so we will skip the translation, and you will directly know what I'm talking about. So you are Maurizio Buzzi, our friend and colleague for many years now, also supporting this cooperation with the Association for the Research of Labor Relations in Israel, and we thank you very much for that effort during the years, and hope to once see you soon, perhaps in person, and welcome here in Israel. We're looking forward for that very much as well. So Maurizio Buzzi is the Deputy Regional Director for Europe and Central Asia at the ILO. He is a senior United Nations professional for more than 20 years of experience in managing for results, transparency and efficiency in the spheres of employment, labor rights, social protection and post-crisis assistance, experience in the headquarters level of the development of UN political and operational policies. So to say, Mauricio has a huge experience and knowledge, and you did share already
this knowledge of you with previous events that we had with your input, and we are very happy that you did it also this time, or doing it also this time, and looking forward also for your contribution to this important event today. So welcome, Maurizio, the floor is yours. Thank you very much for this nice introduction. As you said, we have been connected and working together for a long time, so we should skip this part. We all know each other, we all enjoy this long-standing relation. So I'm particularly pleased, obviously, to be there. As you have seen, we are making some little progress here. Last year it was entirely online. This year we managed to arrange for Janine Berg to be there, so I'm glad that at least we have a physical presence in Tel Aviv today. I believe you are in Tel Aviv, and that's certainly an opportunity for continuing our close collaboration. Also, warm welcome to the entire board of the Israeli Industrial Relations Association, the previous chair that has been mentioned just recently, with whom we have worked quite nicely and intensively over the last couple of years, and the current chair, who has been certainly very attentive to the preparatory work that we've been doing in putting together the program for this seminar today. Also, very warm welcome to the FES colleagues who are always closely associated to our work, throughout the work, including in Israel with this initiative. And last but not least, a very warm greetings to the Eastern Group colleagues who I believe are in the room, and they've been always, a very constructive partner in the work that we are doing here. And I don't think I will reveal a secret. We had a meeting a couple of weeks ago with the Israeli ambassador here in Geneva. She came to see the newly elected Director General of the ILO, and she will certainly mention how enjoyable also is for the government to continue interactions with the Eastern Group and also the other social partners in Israel to confirm the commitment of our government to social dialogue and to productive industrial relations. As usual, we have a little bit of interaction, which is very fruitful for us in preparing for this meeting. We talk a lot in terms of selection, the selection of the theme that we want to address. We hear your priorities and your ideas. We try to put something on the table, and we normally have a nice crescendo of thoughts and reflections that will bring us to this particular day, more or less every year around November. This time we were a bit debating on what to choose as a theme, and I think we've managed to identify something which is relatively new also for us, but we believe is very important. In a way, we are really engaging with Israel in a very sort of futuristic way, because we normally present you some new ideas, some new thinking, and Israel is becoming a little bit of a very interesting intellectual laboratory for us to bounce these ideas, to validate some of our thinking and assumptions, and have a feedback from a society that is known to be very sophisticated from the point of view of your thinking and your action or your policy action, but also very multifaceted, very heterogeneous in terms of the composition of your society, which is very important for us to have a feedback from such a rich culture and from such a rich diversity in society. So today, after some deliberations, and thanks again for the board for accepting some of the suggestions that we have made, we'll be looking, and Janine will talk in much more detail since she is the author of a major publications that will be released next year. So you have a very nice preview of some work that will be released in early 2023 about what we have defined essential work, basically. And this thinking that we have been doing here in the office, in the ILO in Geneva and across the world with some of our partners and constituents is really focusing on something that has emerged during the pandemic. Israel is no exception. Obviously, you had to deal with a very significant crisis across society, but including in the world of work. And here, what we have noticed, observing, the different measures, the different policies, the different responses taken from all over the world, in particular in addressing the challenges of the world of work, was really the emerging nature of these professions that, have been categorized in a number of workers or type of occupations that will be described in more details later on. We call them essential workers,
And we believe that some recognition and some work should be done. We are doing now some initial research work, but obviously, as in most of the situations in the ILO, this will evolve in something that will be much more applied and much more focused on the needs of workers. Here, definitional terms, and Janine will talk a little bit more in details. We're looking about workers in some broad sectors, in broad categories. And this is some work that we have done in more than 100 countries in terms of trying to really to come up in definitional terms and in conceptual terms about this notion of essential workers. We're talking about, for example, food system workers, health workers, retail workers, security workers in some cases, manual workers, including the ones that have been helping us throughout the crisis in making sure that essential production, essential plants were operating, or essential warehousing system were operating during the pandemic. For example, cleaning and sanitation, transport workers, very important, and in some cases, technicians, more technical workers, and clerical workers. These are the occupations that I'm sure if you scan Israeli society, you will find even around you as we speak, people that have been helping us to go through the crisis and maintain our basic infrastructure in place. And they have been somehow so critical and so essential in that time, but we shouldn't forget them in terms of some of the gaps that they have in the work they perform, particularly at the level of rights, particularly at the level of the way that they are treated by their employers and so on. So we thought that this was an important category of workers to be examined, sometimes neglected, but clearly demonstrated that during the pandemic, this was really the core of our work, and their services have been certainly critical and essential in making sure that our societies and our economies were maintaining a minimum level of resilience and efficiency during the pandemic. So the work that Janine and her colleagues in the research department have been doing has essentially looked at what are, in definitional terms, these kind of workers, what are the dynamics and their contributions to the work, and what are the existing gaps across the world, across regions, in terms of what can be done to make sure that they are continuously supported and well treated, probably in terms of in evolutionary terms, probably even more after the contribution they made during the pandemic, and they're still doing in terms of maintaining our economies and our society. So we have identified 5 or 6 areas where we believe that further work can be done, and we count very much on the deliberations of today and the thinking that you will be putting on that to make sure that even in Israel, these dimensions are properly taken into account through a social dialogue mechanism, through interactions between employers, workers, and the government, which is the essence of ILO's policy recommendation. So we know that, for example, these workers, they had significant occupational safety and health risks, even before the pandemic. So this is the dimension that will continue to require attention, improvement, and investments. We know that most of these workers, they are certainly underrepresented, especially in some sectors. So the whole issue of representation, of giving them voice and recognition is something that we should continue. So Mr. Groot, a very active member of the global ILO community, I'm sure has this matter at the core of their agenda more and more in the months and years to come. We know in contractual terms, there was an over-reliance on temporary contracts. Again, this is a gap in terms of recognition of the work, recognizing the essential nature of their work. If workers are essential, they cannot be on temporary contracts. So this is a dilemma that has to be addressed. The whole issue of long and irregular working hours, another critical point. If you think about, workers in essential services, normally they have extremely long and irregular working hours. So this dimension should be addressed, in terms of, compensations, in terms of recognition of this extraordinary contribution. A couple of more dimensions, the issue of salaries, the issue of low pay. On average, these workers are paid less than average. And there might be in some cases also an issue of wage protection. Sometimes, wages are not sufficiently protected in terms of the amount of money received in keeping with contractual obligations or the timing for payments. So this is clearly another dimension that will require continuous attention. The other dimension around social protections, if there are regular contracts, the social protection dimension and whatever entitlements related to
their social and health benefits has to be recognized and obviously properly addressed. And last but not least, their capacity to absorb or to be involved in various training initiatives that they are available either at the corporate level, at the level of their employer, or broadly in terms of the training to be offered by governmental institutions or semi-governmental institutions. So these are some of the dimensions that we believe should be addressed in dealing with the very important role that these essential workers plays in society, but at the same time recognizing that there are some important gaps that they should be addressed. My call is really for all of us today to reflect a little bit on these dimensions. Janine will come with very factual and scientific evidence of what I just mentioned, but we believe that Israel can be really an interesting laboratory to make sure that these kind of things, they evolve at the speed which is obviously feasible in the context of a sophisticated society and a sophisticated economy like Israel, where workers of these categories can be certainly recognized as essential contributors in the society. I will stop here. Obviously, I will remain online and listening carefully to your deliberations. And if you allow me, perhaps towards the end of the day today, I will come in with some reflection based on what you have indicated in your deliberations, and possibly maybe to start to sketch maybe a couple of entry points for the ILO to engage with you. As you know, we're always prepared to work across the regions, across the board. So if there is really a strong sense from our partners in Israel that we can identify a couple of collaborative areas, we'll be more than happy to engage on this matter. Thanks again for inviting us, and I'm sure that you will get much more substance and much more food for thought during Janine's presentation that will take place in a few minutes from now. Thanks again, and I wish you again a productive day, and I will remain with you connected throughout the sessions, and I'll probably be reappearing again on your screen during the concluding session of this wonderful event that you put together. Thank you very much again. Thank you. Thank you, Maurizio, and thank you for joining us and being there. Although we really feel through your inspiring words that you are here. And as I said, we look forward to see you once in person. But anyway, for the time being, Janine Berg is here with us, and we also welcome you here, and are happy that you came over from Geneva now for the first time after these 2 years or so of a pandemic that prevent that contact for materializing here in Israel. I just want to say, complementing what Maurizio mentioned, that Janine is a senior economist in the research department of the International Labour Office in Geneva, and she is a pioneer on the issue that we will debate today, since her report about essential workers and working conditions of essential sectors isn't been published yet, and she will share with us her conclusions also even before they are published, and we are sure that what you will publish and tell will have a big repercussion all over, but we look forward that it will have also an impact here. But meanwhile, without further delay, I want to invite Professor Eli Weitz. אני רוצה להזמין את פרופסור אלי וייץ לשאת את דברו. I would like to invite Professor Eli Weitz בפתיחת הכנס. כן, נחזור לעברית. And yes, we are switching back to Hebrew. פרופסור וייץ הוא Professor Weitz הוא פרופסור של חוג, הוא היה פרופסור של חוג ללימודי עבודה באוניברסיטת תל אביב, וסגן נשיא לעניינים אקדמיים, וראש התוכנית לניהול במכללה האקדמית לישראל ברמת גן. ובנוסף, פרופסור אלי וייס הוא גם חבר הנהלת האגודה, אבל גם כן, גם היה יושב ראש הנהלת האגודה בכלל,
והוא באמת חלק מאוד אינטגרלי מהאגודה לחקר יחסי עבודה, ואנחנו מודים לך על כל התרומה שלך במהלך השנים, וגם התרומה הקונקרטית שלך גם לכנס הזה. בבקשה, אלי. תודה רבה, רובי. כבוד גדול לעמוד פה בפניכם. האירוח פה לא מגיע לי תודות. אני פניתי לפרופסור אהוד קוקיה, שהוא נשיא המכללה, והסברתי שהאגודה הזו היא חלק מהחיים שלי, מלווה אותי המון שנים, ורוצים לערוך פה את הכנס. לא הספקתי לגמור את המשפט, וכמובן שהוא מיד הסכים. אז תודה לפרופסור אהוד קוקיה, שאיננו, הוא נמצא בחו"ל. עוד מעט יעלו השקפים ואני אציג בפניכם את המכללה. זה עלה קודם? לא. תנסה את על המכללה. אני על המכללה, הוא לא פותח. טוב. זה. כן. לא פותח. אז אני אספר לכם קצת על המכללה הזו. היסטוריה מעניינת. בגלגול הראשון שלה זה היו פרופסור עורך דין נעמי לנדאו, שהייתה יושבת ראש האגודה. שלום. בהיסטוריה, הגלגול הראשון של המכללה, פרופסור שמחה רונן מאוניברסיטת תל אביב ומר יגאל נאמן, מי שהיה בזמנו מנכ"ל תדירן, הקימו את המכללה הזו כדי לאפשר לאנשים שיש להם השכלה על תיכונית, אבל היא לא אקדמית, להמיר את זה להשכלה אקדמית, ויצרו קשר עם אוניברסיטאות בארצות הברית, וכך הלימודים היו כאן ובארצות הברית, במיוחד בחוף המזרחי. קרה מה שקרה והמדינה אסרה על קיום שלוחות שכאלו, והמכללה התגיירה ונהפכה למכללה אקדמית רמת גן, כשלפני קצת יותר מעשור, אם אני זוכר נכון, וזכתה להכרה קבועה לפני כשנתיים, שזה הישג די יפה, הכרה קבועה מהמועצה להשכלה גבוהה במהירות שכזו. והמכללה הזו בעיקרה יש לה 3 רגליים, אם מותר להשתמש במטאפורה הזו. הראשונה היסטורית וגם הכבדה מאוד, מקצועות הבריאות. יש לנו תואר ראשון ושני בניהול בריאות, ויש לנו כמה תוכניות לסיעוד, אחים ואחיות, תוכנית הסבה, שאלה מקצועות מאוד חזקים אצלנו, שגם מאוד מוצלחים. מירב הניגשים לבחינות הרישוי מצליחים ברמות של 95% במבחני הרישוי של אחים ואחיות. וגם הגשנו לאחרונה בקשה למועצה להשכלה גבוהה לפתוח תואר שני בסיעוד. אז זו רגל אחת שהיא חזקה ויציבה. רגל שנייה שהיא יותר חדשה היא מקצועות הטכנולוגיים. יש לנו תוכנית ותיקה במערכות מידע, BSc, תוכנית חדשה יחסית במדעי המחשב, ותוכנית לתואר שני בטכנולוגית למידה דיגיטליות, שזה דבר מאוד מעניין, חדשני וגם מתאים למה שקורה היום. כל אחת מהכיתות שלנו במכללה יש מצלמה, ברקו, מיקרופון, כל השיעורים במכללה מוקלטים, חלקם אפשר בזום מרחוק, חלקם פה, אבל כולם מוקלטים, ההקלטות יורדות לאתר הקורס, כל סטודנט יכול לצפות בהקלטות במהלך כל הסמסטר כעזר לימודי נוסף. רגל שלישית שלנו היא רגל של חינוך וחברה, יש תוכנית ותיקה בתואר שני בייעוץ חינוכי, יש לנו תואר שני חדש בניהול השינוי וייעוץ ארגוני. מה עוד יש לנו, מוטי, לא, זה תואר ראשון, רגע. יש לנו תארים ראשונים במקצועות
מעניינים. דוקטור מוטי נצר איתנו כאן, הוא ראש התוכנית לניהול משאבי אנוש וניהול. תואר ראשון בכלכלה, חברה והתנהגות וחדשנות ויזמות, ויש לנו תואר חדש לגמרי, וכנראה שפרויד הוא זה שאמר שאין מקריות, ניהול מצבי חירום ומשבר, וראש התוכנית ירצה פה היום, והוא כבר נזף בי, למה אני לא אצלו, אני הייתי אמור לפגוש אותו ב-10:30, אז אני אפגוש אותו עוד מעט, פרופסור קובי פלג. מה שכחתי מוטי, איזה תואר? שכחתי איזשהו תואר אצלנו. יש חינוך דיגיטלי. אמרתי, זה כבר נאמר. טוב, אין לי את השקפים, אז אני בשנה הראשונה שלי במכללה למדתי מפה, זה עמדת המרצה שלנו. אתם רואים, אני באופן טבעי נמשכתי לפה ולא לשם איפה שאתה יושב. זה המקום שלנו כאן. אתה מכיר את זה כמוני. נמצא איתנו כאן פרופסור יעקב וייסברג, שהוא גם חבר הנהלת האגודה, והוא גם חבר במועצה האקדמית העליונה שלנו. רק הזכרתי את השם ואתה עוזב אותנו? זה יעזור לך למה שחיפשת. נכון. אנשים בזום מבקשים לדבר קרוב למיקרופון, בבקשה, חשוב. לא שכחתי כלום. לא שכחתי כלום. אני עוד מעט תחזיר. או שאני אשמור גם את זה. אז יש לנו שני נציגים מהמכללה פה, פרופסור יעקב וייסברג, שבמועצה האקדמית העליונה שלנו, ודוקטור מוטי נצר, שהוא גם חבר באגודה וגם אזרח שאין כמותו במכללה עצמה. אני ממש שמח שאנחנו כאן היום. בכובע הקודם שלי, החוג ללימודי עבודה באוניברסיטת תל אביב, שם הדיקן פתח את הבית, בזמנו זה היה נוח לוין אפשטיין לאגודה. איפה אני ראיתי אותך נכנסת? הנה לילך, עכשיו דואגת לנו שם באוניברסיטה. אז אני מאחל לנו, לכולנו, כנס פורה ומצליח, ושלא נדע מצבי חירום, ושנדע להיערך לרע מכל ונחגוג בשמחות. כן, שלא נדע מצבי חירום, אבל אנחנו כן יודעים שהם יבואו, מה לעשות. בן אדם בעמו הוא חי. אז תודה רבה על כל משתתפי הפאנל או מושב הפתיחה, וכרגע נותר לי להזמין את ראשת האגודה לשעבר אורלי ביטי, לנהל את הפאנל הבא, את המושב הבא, ורק מילה על אורלי, קודם כל גם מגיע לך תודה על השותפות בארגון הכנס. אנחנו יודעים שמאחורי הקלעים כיוון פה הרבה מלאכים שהבטיחו את הצלחתו ואת קיומו של הכנס, אבל גם כראשת האגודה בשנים האחרונות הייתה לך תקופה לא קלה, כי ממש נפל בקדנציה שלך, נפלה קורונה, הייתה קורונה, וזה היה מאוד קשה גם בתקופה הזאת להתנהל, אבל עשית את זה למופת והקבצת גם את האגודה כמה דרגות הלאה, ויש כמובן היום לגדי אתגר לא קטן להיכנס לנעליים שלך ולהמשיך את הדרך, אבל אנחנו שמחים שאת כאן איתנו וממשיכה לתרום, ונקווה להמשך שיתוף פעולה פורה. אורלי בין היתר גם סגנית ראשת נעמת וחברת הנהלת ההסתדרות, שאלה תפקידים מאוד מכובדים גם בעולם של יחסי עבודה. בבקשה אורלי. אז אני לא אאריך הרבה, אני מזמינה איתי לבמה את דוקטור ג'נין ברג, האורחת שלנו מה-ILO. ג'נין היא דוקטור לכלכלה, והיא עובדת ב-ILO, את הדוקטורט שלה היא קיבלה באוניברסיטת, ב-New School for Social Research בניו יורק, והיא עובדת ב-ILO מאז 2002, יש לה איזה נייר מעניין בנושא של הכנס הזה שהוא בקנה. היא גם דרך אגב עמדה בראש הריפורט של ה-ILO, בראש הוועדה שכתבה את הדוח של ה-ILO, שעוסק בעבודות
לא מוסדרות, כאילו, אני אגיד את זה באנגלית, non-standard employment, אוקיי? עבודות שהן לא סטנדרטיות, להבין את המצב הזה ולהתמודד עם האתגרים שיש בו, בין השאר זה מה שעסקנו בו בשנה שעברה, platform workers, שזה סוג אחר של עבודה, ואנחנו מחכים בקוצר רוח ובסקרנות, כדי לקרוא את הכל, גם לטיפים שתתני מהדוח הבא שלך, בענייני מצבי חירום, וגם לקרוא אותו בצורה יותר עמוקה, והחבר הנוסף בפאנל שלנו זה מר עופר שושן, אני קראתי, עופר שושן מחליף את יוסי שפירא, אז רק הבוקר קראתי את הקורות חיים שלו, תשמעו, לא זכרתי שהיו כל כך הרבה מצבי חירום, אבל כל הקורות חיים של עופר זה ממשבר למשבר, כנראה שיש אנשים שחיים ככה, והוא היום ראש יחידת הערכות משרדי ממשלה ברשות החירום הלאומית. אנחנו נשמח לשמוע מהניסיון, כל כך הרבה משברים. אני רק רוצה, טוב, אני אגיד את זה אחר כך. אוקיי, ג'נין, the floor is yours. Thank you so much for inviting me. It's a pleasure to be here. As I was saying to Yossi, this is my first trip since the coronavirus, and it's very nice to be in person with real people. So it's really, thank you very much. And this is going to be published in February, end of February. We just turned in the last chapters to the editor on Tuesday, so right before boarding the plane. So we have still a little bit of time to make a few changes, so it's wonderful actually to get your feedback. The inspiration for this report was really the pandemic, us realizing when everything closed and we were at home and many of us could work safely from our homes, that there were people that had to go to work and had to risk their health and safety to provide those essential services for us. So that was really the inspiration behind this research. So let me just stand so I can see. So this is actually a quote from the New York City Controller's Office. If there's any collateral benefit to the COVID-19 tragedy, it's that the labor and contribution of those in our social service, cleaning, delivery, warehouse, grocery, healthcare, public transit industries have finally received the attention and respect that they're due. So how well we protect them, how well we compensate and care for these workers will be the ultimate litmus test for what we've learned from this global pandemic. So the idea really is to look at what were their working conditions going into the pandemic, what are their decent work deficits, what do we need to do to ensure that they have the working conditions that they can do their jobs properly, get the value that they deserve, and most importantly also assure that these essential services can continue. Because what we see now is that in many sectors, you see this particularly in healthcare, there's shortages of nursing. The WHO predicts a shortage, I think, of 6 million nurses across the world in the next years. So these are all issues that unless we address these fundamental deficits, we're going to have problems. So this is just at the beginning of the pandemic, March and April, you can see that 85% of workers in the world were living in areas where there were closures to workplaces, but people had to go out and go to work. And so what happened, and this is also the basis of our methodology, we can all sit and think to ourselves, well, what are those occupations that we think are the most important? But what we decided to do for this report was to compile all of the lists that governments had decreed at the beginning of the pandemic, and then look at what those occupations were, so do a mapping of them. So within March and April of 2020, 126 countries issued lists, so we took those lists. Those lists were actually of essential services. They weren't of occupations. So we mapped them to the relevant industrial classification codes. And then we looked at what are the occupations within those services. And we got a mapping of the occupations. And then we took out those people who were able to work from home. Not because what they do isn't important. I like to think it's important, but because they didn't have the same safety and health risks. So we were really looking at those people who had to leave their houses, go to work, what are their working conditions? So when we did that, we came up, there was 40 occupational codes. If you
know the international standard on classification of occupations. And we group them into these 8 major categories. And so these are the categories that Mauricio listed. Food system workers, this is primarily agricultural workers, but other people in the food distribution chain. So this would include, for example, meat packers, which is essentially more of a manufacturing sector, but it's part of food systems. People who work in pack houses, that sort of thing. Health workers, the entire health occupation. Retail workers, but retail workers who are providing essential services. So retail workers, for example, selling food. Security workers, manual workers who are producing the goods that we need for our basic needs. So this includes plant operators and warehouse workers. This is the whole boom in e-commerce that we saw during the pandemic, that they're included. Cleaning and sanitation workers, transport workers, because people still needed to get to work, and then technicians and clerical workers. This is actually a very small category. This includes, for example, postal workers. And basically, we have these definitions, and then key workers are those people who are in the key occupations, working in the key sectors. And for our analysis, what we did, I'm not going to get too into the methodology, but basically we used labor force surveys. We had labor force surveys for 90 countries, and it's the intersection of those occupations in those sectors. And then from there, we were able to identify the people and then analyze their working conditions. So what I'm going to show you today, I don't have too much time. It's a very busy agenda. I'll show you some of the larger aggregated results based on that statistical analysis. Okay, but before I do that, let me get a little bit into definitions, because I think that that's interesting. So this topic of essential workers, it was a new kind of a new terminology that many of us didn't know before. But when you look historically in pre-industrial eras, there weren't essential workers, but there were certain occupations that did exist during crises, wars, disasters from before. So looking at the historical records during the Black Plague in Europe, there were essential services that included the grave diggers, guards to enforce quarantine, nurses to serve at pest houses, and searchers of the dead. And usually what happened is that the people who were better off fled town, and the people who did these jobs tended to be the poor, and it actually tended to be a lot of widowers and parish pensioners. So we see actually some similarities with our present times. Then during World War I and World War II, many European governments did have lists of essential activities. And those were basically occupations that were indispensable for the functioning of basic utilities, but also for the production of military equipment. And we also see this happening most recently with the war in Ukraine. The Ukrainian government listed occupations that those people who couldn't go to the front lines, who had to stay and continue doing their jobs. And this included, for example, funeral workers. Now, as you know, this is an industrial relations group, so you know very well that the concept of essential services is very tied to debates about the right to strike. So within the ILO and the conventions on freedom of association and collective bargaining, there are some exemptions that are allowed for essential services. The ILO's Committee on Freedom of Association has stated that those restrictions are valid only for public servants exercising authority in the name of the state, in the event of acute national emergency for a limited period of time, or if the interruption of service could endanger the life, personal safety, or health of the whole or part of the population. Okay, so this is typically associated with those functions that meet basic needs. But there have been some exceptions. For example, sanitation. After a certain period of time, sanitation services do meet this categorization. So the Committee on the Freedom of Association has been very clear about that. When we proposed to do this study, our norms department at the ILO was actually very concerned about using the terminology of essential workers, because they fear that this will mean that there will be a more expansive use of the term used by governments and perhaps more restrictions on the right to strike. So actually for this report, we do use the terminology of key workers, and we make the distinction with the juridical concept of essential workers. Okay, so I'm just going to give you some data on an overview. The report is very comprehensive. Like I said, it uses labor force surveys from 90 countries in the world. We look at working condition surveys as well. We have a part on businesses.
And then we have a lot of case studies. We commissioned country case studies from different countries of the world to learn about the experiences of workers when they were working during the pandemic. So we have a chapter a little bit that talks about the strains that they went through. And then we analyzed their working conditions and look at the working condition deficits, and then we have 2 chapters on policy. So I'm just going to give you some kind of an overview, and if I take too much time, you let me know. Okay, and then of course there'll be more details in the future when it's published. So the first thing is that actually it's because it includes agriculture. And agriculture is essential to obviously to our daily survival. We actually, when you look at the population that is considered essential services, it is large, and is particularly large in low-income countries which have a strong agricultural economy. So the richer the country gets, the fewer the number of essential workers, mainly because you have economic diversification into entertainment and other industries that aren't essential. So high-income countries, about 1 out of every 3 workers is essential. In the low-income countries, it's much higher. But even when you take out agriculture, it's 1 out of 2. And a lot of it is food vendors, for example, a very important part of employment in low-income countries. Also, transport is a really important sector that has a lot of occupation. If you look at the distribution, you can see really the difference in terms of economic development across countries and how that reflects into their composition of their labor force. So high-income countries, food system workers is 10%. Farmers is a much smaller percent, but then you have the meat packers and other food production associations, industries, so it comes to 10%. You see the difference really between the size of healthcare, the spending on healthcare, between the richer countries, 1 out of 5, very few, 1 out of 50 in low-income countries. So you can see a real underinvestment in healthcare in poorer countries. Retail, an important part also of this labor force. Then we have security, and manual workers is in yellow, and then transport, this transport, and then the top one is technicians and other support workers. So you can see there the distribution. Okay, so depending on what people are doing and the level of economic development in the country, people will be either self-employed or they'll be waged workers. And this, again, is a reflection really of differences in economic development. Especially if you look at agriculture in low-income countries, you have a lot of sometimes they're subsistence farmers, but sometimes they're also waged workers in farms. But they go back and forth, and so they tend to be classified in the labor force surveys as self-employed. Food vendors, transport workers in low-income countries tend to be self-employed as well. So you have a really high concentration of self-employment, most of which, of course, is informal. So they have no social protection, and with important consequences for when the pandemic hit, in all of these countries with important consequences. But when you get into the higher income countries, upper middle income country here, and high income countries, you see that a lot of it is waged employment. But then of course there's differences in their working conditions depending on how their contractual status. So in our analysis in the report, we do some breakdowns amongst the working conditions of the self-employed, and then we also look at the working conditions of the employees, because of course all of the protective legislation comes from this, the concept of employment status. So the employment relationship is the gateway to labor and social protections. So unless there are reforms to reach out and protect workers in self-employment, they tend to be left out, which of course is a huge policy issue. In terms of gender distribution, in higher income countries, there was a lot of discussion about how these essential workers were women. It's mainly because of health and retail, where we do see a larger concentration of women. But from a global perspective, most tend to be, there's actually an overrepresentation of men. Of course, that reflects the overrepresentation of men in waged work across the world, but also their overrepresentation in a few key sectors. For example, security tends to be very highly male-dominated. Transport, also incredibly male-dominated. And then
a little bit of a difference then between health and retail, where you do see more women. Another important dimension is migrant workers. This is true across the world. This is particularly true in high-income countries. 1 out of every 5 key workers in high-income countries is a migrant worker. Migrant here being defined as whether you're foreign-born. So this is the way you're capturing it in the labor force surveys. And they tend to be overrepresented in particular sectors. Certainly in cleaning and sanitation, 1 out of every 4 in cleaning and sanitation in high-income countries. And they're also overrepresented in agriculture. So in the report, we do some analysis as well of these temporary labor migration schemes, which I know also exist also in Israel, where there's workers who come from other countries and work as seasonal agricultural workers for a period of time, and then they go back to their home country. So I know that in Israel you have that with Thai workers. In Canada you have that with Mexican workers, Jamaican workers. So you have these schemes in all different parts of the world. So we do some analysis on these schemes because, of course, during the pandemic, what happened was that many of these workers couldn't come. Or if they came, they couldn't leave, or they were quarantined at the farms. So there were some serious consequences for them really during the pandemic because of these schemes and what they had to go through. Here are just some data for the countries where we were able to identify migrant workers, and actually Israel is here. So of the key workers, so it's almost 1 out of 5 key workers in Israel as a migrant worker. Okay. We also did an analysis. There weren't very many countries that have data on our mortality from COVID by occupation. So some countries have it and they don't release it, and a lot of countries have it and they don't classify the mortality by occupation. But they do in the US and they release, and they also do it in Brazil. The UK, France has this data as well. So we have a first section in the report where we do this analysis. And we wanted to see, first of all, is it true that essential workers suffered higher mortality? And that's overwhelmingly true. And then do an analysis then of those occupations, which were the ones that suffered most. And what's interesting is that healthcare workers obviously had the most proximity to the sick. But they actually, and they did have high mortality, but they actually suffered lower mortality rates than other occupations, particularly transport workers. So this is the data from the US. This is the data from Brazil, these excess mortality calculations. I won't go into the methodology because it'll take up too much time. But what is really interesting though, so this is excess mortality, and this is actually the reported COVID deaths. So you can see transport's really high, cleaning is high, health is high, but it's not what it is for transport. And we think that a lot of this has to do with really the occupational safety and health protocols. So hospitals are used to having these biological risks, physical risks. They had better protocols in place. They were the first to get the necessary PPE. We don't see that in transport. You have a lot of self-employed. Especially in Brazil, a lot of these people are self-employed, but actually that's true in the US as well. And they don't have the knowledge, the know-how, and yet still had a lot of risk, and you have higher mortality as a result. Okay, so going into the pandemic, just giving you aggregate figures for these classifications by country income. We look at pay. So this is among employees. There's very limited data on the self-employed. We do have a few countries where we analyze for self-employment. But among employees, you see that the percentage of key employees that are low paid is high. So low pay is defined as less than 2/3 of the median wage. That's how it's defined. This, you see very high levels really in all of the countries that are of course much higher than other workers. So you see this already, this undervaluation. And we attribute a lot of it to, especially among the employees, you have a lot of feminized occupations, you have a lot of personal care workers, health workers. There's important care penalties associated with that work. So actually that's the next topic. We then do an analysis looking at their pay, comparing it to the pay of other workers, controlling for their education, their years of experience. We're able to explain 17% of the difference, but there's a 9 percentage points that can't be explained, that we think a lot of it is attributed to discrimination and an undervaluation of their work. So
we see also a particularly high level of low-paid workers in food system workers, and really all of the food system chain, and also of retail workers. Okay, so another interesting area is unionization. On the whole, we have, this is data for 19 countries only that has information in their labor force survey on unionization. But what you see is that health workers tend to be higher unionized, technicians and clerical workers, and also security, but still overall low levels of unionization, and particularly low levels in retail and in food systems. But then even when you start breaking down these categories in health, you will find nurses, doctors, they tend to be unionized, but personal care workers, for example, who are giving elder care, child care, those workers are not unionized. Overall, the percentage unionization is 16.5%, and whereas the total unionization is 17.6%. Okay, so we did that analysis on the working conditions. We looked at social protection, unionization, working hours, as Mauricio mentioned. We find also tend to have longer hours. This is particularly true in the transport sector. In the health sector, they tended to work really long hours during the pandemic. We also looked at the contractual status, and we do see a higher share of these workers in non-standard employment relationships, so including temporary work, but also subcontracting relations, which of course then has implications on providing them the protection that they need. So looking at the institutions of work, we have a very strong part of the report is really focusing on occupational safety and health, partly because of the COVID-19 pandemic, but also, as many of you probably know, in June of this year, occupational safety and health became one of the fundamental conventions of the ILO. So now all member states are required to uphold the principle of safety and health. So this is really, we think, a very important step forward. But of course, when you look at occupational safety and health, one of the big problems, it's supposed to be something that's for all workers. What the problem is, in a lot of national legislation, it's also being applied only to employees. There's gaps, especially when there's a lot of subcontracting, for example. So we highlight some best practices in the report of how to approach safety and health to make sure that all workers, regardless of their contractual status, are covered. So, particularly self-employed workers, but also and other wage workers who would be working for a subcontractor, for example. So this is the Work Health and Safety Act from Australia, which is considered a best practice in this area. And basically what it says is a person conducting a business or undertaking must ensure, so far as reasonably practicable, the health and safety of workers engaged or caused to be engaged by the person, and workers whose activities in carrying out work are influenced or directly influenced by the person. So it's a much broader definition that's not just restricted to the employee. And so this is a really important way forward for assuring that they will have the safety and health protections that they need. Okay. And then the other issue we look at is contractual arrangements. So we understand at the ILO, this came out of our meeting of experts that we had in 2015 on non-standard forms of employment, that there is a need for non-standard forms of employment in the world of work, but what we want that it should be used for legitimate reasons of flexibility and not to undermine labor protections and labor costs. So this is the ILO's approach to this topic, which means basically that you want to have the same contractual condition, same benefits as you would regardless even of the employment relationship. So you have equal treatment between fixed term and permanent workers, and equal treatment between agency workers and permanent workers as well. So what I mean by this is that they would be paid equal pay for equal work. They would have access to the same benefits. If you're a part-time worker, you work 10 hours a week, you would still be part of the Social Security system, you still have the right to join the trade union, you still have all those same benefits. You would have them on a prorated basis if it's a monetary benefit, but you would still have the same benefits. So we do an analysis of the legal the legal regimes across the world to see where there is equal treatment and where there isn't, so that we can identify gaps. And so this is just
showing you which legislation has equality of treatment between fixed term and permanent workers. You can see in Europe it's actually pretty strong. In Canada, Brazil, but you see a lot of light colors in other parts of the world where you can see some important deficits. Another issue is paid sick leave. This was particularly important during the pandemic. People who didn't have paid sick leave had to continue working, needed the income, so they went to work. And of course, then you spread the virus if you go to work. So paid sick leave is critical. So we look at the coverage of voluntary and mandatory sickness benefits across the world. You can see as well some light colors in parts of the world. So this is our summary. It's a little of what institutions of work need to be strengthened. So the first one on occupational safety and health, already discussed. The need to strengthen freedom of association and collective bargaining. We published a report earlier this year on collective bargaining during the pandemic, how it was used. I'll send the link and maybe we can circulate it, because it's a really interesting report really of how collective bargaining was used during the pandemic as a very flexible tool for responding to the needs of enterprises and of workers. So obviously we want to promote freedom of association and collective bargaining. How to close legal gaps in labor protection, avoid employment misclassification, so disguised employment relationships, and then institute some tailored policies to provide some protections to the self-employed. Ensuring equality of treatment in contractual arrangements, limiting excessive working hours and unpredictable scheduling, which is of course a concern in the retail sector, leveraging the benefits of the minimum wage and collective bargaining to value workers, and then rectifying the undervaluation of soft skills. So we see, for example, in New Zealand, they have new legislation for care workers because they recognize that there was an undervaluation in the care sector. Social protection for all with special attention to paid sick leave, improving access to training, and improving compliance. Because a lot of countries have beautiful laws, but in practice these laws aren't implemented. So more needs to be done in terms of labor inspection and compliance in general. And then we have another chapter that looks at really, that we recognize that we could have very nice laws, but of course if there's underinvestment in the sectors, you're going to have problems. So if the health sector is underfunded, it's going to be very hard to have good working conditions. So we do a special analysis of the health sector and also of agriculture, and make recommendations on what investments are needed and how this could actually address some of the issues. So basically, understanding that really this is really a necessary condition before you can strengthen the institutions of work. Or the two have to go together. That it's not just the labor market. We have to understand that this is within a wider system. So we look a little bit particularly for lower income countries, in serious deficits in underfunding of health sectors. Of course, a lot of this is tied to macroeconomic issues, but how we can fix some of these problems. And just to give you a very kind of quick overview, this was an analysis done by Jérôme Deneau and a colleague. So look, if you have I guess that's my time. It's okay. It's okay. It's like this with that, and the last slide is thank you. If you have more investment in those sectors, not only will you create jobs, and if they're good jobs, that will be beneficial with of course important multiplier effects. But that could solve some of the fundamental issues. I mean, we don't want to go into a crisis again with a health sector that has workers who are in burnout, staff shortages, all these issues. That means that the services won't be provided the way they should be. Yeah, and so that's the end of my presentation. I look forward to, yeah, you knew it. I look forward to sending the report once it's out, and thank you. Thank you. תכף אנחנו נראה מה קרה עם המצגת, אנחנו נעבור לעופר שושן, ובסוף המושב אנחנו בסוף שאלות ככל שיש. תשלח לנו את המצגת? כן, כן. המצגת תעבור אלינו, היא גם תהיה באתר שלנו. אוקיי. בזמן שאנחנו מטפלים במצגת, אז אם יש למישהו שאלה, מישהו או מישהי,
שאלה לדוקטור ברג, אז אני אקח אותה עכשיו. בתחילת המצגת הצגת את המגפה כאיזשהו ניסוי כלים שחושף גם את הנחיצות ואת הצורך בעובדים הנדרשים, ומצד שני גם משהו שחושף את המצב שלהם. רציתי לשאול, האם התחלה של מחקרים או מחשבה על מה קורה, אם אפשר, כאילו, אנחנו לא בדיוק ביום של אחרי, אבל נניח שאנחנו ביום של אחרי באותם הנושאים. זאת אומרת, אם כל גם ממה שהצגת, אז נראה שזה לא, הם לא בדיוק נתפסים כמי זה אני, זה התרגום, זה... Maybe I'll switch to English. Okay, I'll try. It's not my native tongue. Hebrew is sort of, but okay. In the beginning of the presentation, you said that the pandemic showed how much these workers are necessary and essential, and the conditions that they are working in, and the what we could learn from it, what are the conclusions for the future. And I wanted to ask if there will be like מעקב? איך עוקבים אחרי זה? לא, follow-up. If there is a planning of a follow-up, because the things that you show that they're not really considered valuable. Dangers, lower pay, 20% are migrant workers, and so on and so on and so. If there is a thought for the future, okay. I mean, that's certainly the hope, that there will be follow-up and that countries will recognize the importance of this part of the labor force and act accordingly, so that that there is investment in these key sectors, and of course in improving their working conditions. This will have to be done really on a national level, because when you break it down to the national level, there's certain particularities of every country. As for example, the temporary migrant workers in agriculture through these temporary labor migration schemes, that's a very particular area that addresses some countries. That's just one area. Healthcare, it tends to be an issue everywhere. But there needs to be some sort of national action plans that are put together through social dialogue to address some of these issues. So that's certainly the intention of this report. Thank you. טוב, אני אמשיך כרגע. שמי עופר שושן, אני ראש יחידת משרדי ממשלה מרשות חירום לאומית. קצת נספר בעבר, מקום המדינה, אם אתם זוכרים, היה מערך שנקרא מערך מלח. מערך משק לשעת חירום. ואז הגיעה מלחמת לבנון השנייה, 2006, אתם זוכרים? וזה איזה ציון דרך מאוד משמעותי, זה היה נחשב איזה יום כיפור, בהיבט של המשק האזרחי, אתם זוכרים, צפת, נטשו אותם, ראש העיר, הרבה שירותים לא סופקו כמו שצריך. זאת אומרת, זה נקודת, אם אתם מסתכלים על מערך החירום של ישראל, זה נקודת ציון מאוד משמעותית. הוקמה ועדה, ואז לאחר כשנה הוקמה רשות חירום לאומית. עוד שניה אני אסביר מה זה, וב-2009 לקחו את רשות חירום לאומית שהקימו ב-2007, לקחו את מערך מלח שהיה עוד לפני, ויחדו אותם לידי יחידה אחת שנקראת רחל, רשות חירום לאומית. זה, עכשיו בואו נסביר שני התפקידים המרכזיים של רשות חירום לאומית, כי לא נרד לזה יותר מדי. זה בעצם מצד אחד היא משמשת
המטה של שר הביטחון למצבי החירום, ומצד שני, מהיד השנייה, היא בעצם מתאמת ומסנכרנת את כל משרדי הממשלה למצבי החירום. בואו תראו מה אמר בן גוריון לפני הרבה מאוד שנים על הנושא של התיאום. הוא אומר, המציאות המשקית... מה הוא אמר? הוא אמר, המציאות המשקית אינה יכולה להתפצל לפי הפיצול הממשלתי, ומפעל משקי אחד תלוי בכמה מחלקות. בואו ניתן דוגמה, שזה יהיה ברור. בואו ניקח אתכם כרגע לרעידת אדמה, בסדר? אנחנו מתכוננים לרעידת אדמה הרסנית ביותר במדינת ישראל. עוד מעט נחזור גם על המספרים ועל חולי, אבל יש לנו מצב שבו אנחנו אומרים, אחרי כשבוע בערך, כ-170,000 איש, אנחנו נצטרך להכניס אותם למתקני קליטה. עכשיו, מה זה מתקן קליטה? בית ספר. עכשיו, בואו נראה מה זה המתקן הקליטה הזה, כמה גופים אמורים לטפל ולעשות דברים כדי שהמתקן הזה יעבוד. אז יש לנו קודם כל את משרד החינוך, שאמור לתת לנו את כל האכסניה של בתי הספר ואת כל כוח האדם של המורים והגננות ואנשי הכוח אדם שנמצאים בבתי הספר. יש את זרוע העבודה, שאמור להגיע לכאן בהמשך רביב מלאכי, והוא אמור לרתק את כל העובדים המשקיעים שהתייצבו בחירום. יש לנו את משרד הבריאות, שאמור לתת שם היבטים של רפואה, יש שם את משרד הרווחה, שאמור לתת שם היבטים של רווחה לאוכלוסיות המיוחדות, ויש עוד כמה. בקיצור, על מתקן אחד קליטה, שאמור לקלוט, זה מאות מתקנים שאמורים לקלוט 170,000 איש, תסתכלו כמה גורמים נמצאים, ולכן הנושא של התיאום הוא מאוד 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 חשוב, וזה היד השנייה של רחל. כל התיאום והסנכרון של משרדי הממשלה למצבי החירום. אני אפתח ואגיד בהרצאה שלי, אנחנו נדבר יותר על הרמה הלאומית. אני לא התבקשתי לדבר איתכם, אתה יודע, אני מדבר יותר על הרמה הלאומית, אני יודע שבהמשך היום יגיעו כאן אנשים שיסבירו לכם גם יותר ספציפית על עובדים חיוניים וכל מיני דברים כאלה. אוקיי, אלה האתגרים, לא חדש לכם, מכירים את זה, תסתכלו, יש פה מגפות, טילים, יש לנו, אנחנו, בלי עין הרע, יש לנו הרבה מאוד אתגרים שאצלנו במדינה, ואתם יכולים כאן להתרשם. כן, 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 צונאמי. צונאמי, תדעו לכם שהיום יש בחלק... בדיוק, מהרעידת אדמה שקודם, וגם לא, כדרך אגב, יכול להיות רעידת אדמה בקפריסין או בעמק הים, שיגרום לגל צונאמי. תדעו לכם שיש כבר כמה ערים במדינת ישראל, שיש שלטים של צונאמי, שאומרים לאנשים לאיפה? נכון, נכון, נכון. זה נקרא שטחי הצפה. איפה שיש את השלטים, זאת אומרת שאנחנו עשינו ניתוח, והים אמור להיכנס לשם, ובגלל זה יש שם את השילוט לאנשים. אז בעצם ראיתם את האתגרים, אז בואו נדבר כרגע מה צריך לעשות מבחינה תפיסתית ברמה הלאומית. אז יש כאן כמה הנחות יסוד, כמו שאתם רואים, אני לא אעבור על כולם. פגיעה במשאבים הנדרשים, תפגע ביכולת של המערכת הלאומית לספק שירותים ומוצרים למשק הציבור. אני רוצה לדבר על השני, שרשרת אספקה. ואמרת את זה בבוקר, ואני רק לוקח את מה שאמרת ואני אומר את זה, תראו מה קרה לנו בקורונה, לפני כשנתיים. התחלנו את הקורונה, והסיפור בקורונה ובמגפה אמרו, תפרידו אנשים אחד מהשני, לא לייצר מגעים. אמרנו, אוקיי, בסדר, אמרנו בהתחלה לכולם תשארו בבתים, אבל הבנו אחרי כמה שעות שאנחנו לא יכולים להגיד לכולם להישאר בבתים, אלא אנחנו צריכים שהמשק ימשיך לעבוד, לייצר אוכל, חשמל ואז הדבר הראשון שעלה במוחנו היה, בוא נקרא, נגיד שמי שעובד חיוני יצא לעבוד. אבל מהר מאוד הבנו ששרשרת האספקה היא הרבה יותר רחבה, יש לנו סדר גודל של 11,000 מפעלים חיוניים במדינת ישראל. אבל כשאתה מסתכל על מה שקרה בקורונה, אתה רואה ששרשרת האספקה התרחבה בצורה משמעותית מאוד,
אתה לא יכול לבוא ולהגיד, רק המפעל שמייצר את הלחם, הוא המפעל החיוני, ילך לעבוד, כי בסוף לא יהיה לו ארגזים, או לא יהיה לו הסעות, או לא יהיה לו כל מיני דברים אחרים, שאמורים לתמוך בו. ואז מהר מאוד הבנו, כמו שאמרת בפתח היום, הבנו מאוד שאנחנו חייבים לשנות איזה קונספט, ולעבור מהנושא הזה לנושא של מגזרים. ואז התחלנו להגדיר מגזרים. אז שימו לב לנושא הזה של שרשרת האספקה, שהיום התרחבה בצורה מדהימה, זה לא מה שהיה לפני עשרות שנים במדינה. יש הרבה התמחויות, השרשרת הרבה יותר ארוכה, היא מעלה הרבה מאוד דילמות מבחינתנו, ויש את הנחת העבודה הבאה שמדברת על נושא של רציפות התפקוד, משילות ועמידה איתנה. אני אתן דוגמה. תראו, שמוליק, שבמלחמה שיורד למקלט בקריית שמונה עם כל המשפחה שלו, ויושב עם אשתו והילדים והכל, ובסוף אין לו במקלט לא חשמל, לא מים, וכל החנויות בקריית שמונה סגורות, והעירייה חצי קורסת, מה הוא אומר? הוא אומר, המדינה קרסה. הוא אומר, המדינה קרסה. זאת אומרת, ביכולת שלנו לספק שירותים ומוצרים, בסופו של דבר זה גם תורם לחוסן של האזרחים ושל המדינה, ומראה משילות. פה יש פה מדינה ששולטת, יש פה מדינה שמתפקדת. מה עשינו? תראו, יש הרבה מאוד דברים שאפשר להתעסק איתם במצבי החירום. אנחנו באנו ואמרנו למדינה, ואמרנו וגיבשנו את התפיסה, שזה נקרא תפיסת היעדים הלאומיים, באנו ואמרנו, בוא נתמקד. בוא נתמקד. אי אפשר לדאוג לכל הדברים כמו שדואגים בשגרה, אלא אנחנו ניקח את אותם שירותים או מוצרים שאנחנו חושבים שהם חשובים לאנשים בחירום, ואותם אנחנו נתמקד ואותם אנחנו נגדיר ואותם אליהם נהיה מוכנים. עכשיו, איך בחרנו? בריאות. יש כאן דברים שהם די טריוויאליים ודי גנריים למה שקורה בכל העולם. אבל אנחנו בחרנו גם את היעדים האלה על פי הערכים של המדינה שהיא יהודית ודמוקרטית. אתן לכם דוגמה. למשל, הנושא של שירותי דת, לדעתי לא תמצאו אותם בהרבה מקומות בעולם. אבל בואו נסתכל מה קרה בקורונה. כמה התעסקנו עם הנושא של בית כנסת? כמה אנשים ייכנסו לבית כנסת, ואיזה מרחק הם יעמדו, כל הדברים האלה. אני אתן לכם רק עוד דוגמה נוספת. נחזור לרעידת האדמה. 7,000 הרוגים, לזה אנחנו מתכוננים. 7,000 חללים. זה מטורף. תחשבו מה עושים עם 7,000 חללים, מבחינת מקום, מבחינת זיהוי, מבחינת מתי הם מפסיקים לזהות האנשים, ולוקחים אותם ככה ומכניסים אותם לקבר אחים, גבורה, חבר'ה, דילמות מטורפות בנושא הזה. ולכן, בעצם אנחנו קבענו 15 יעדים לאומיים, שזה 15 היעדים שכל מדינת ישראל מתכוננת אליה למצבי החירום, ובואו נראה איך אנחנו מתקדמים עם זה. מה זה היעדים האלה? היעדים האלה בעצם, יעד לאומי זה יעד שמצריך שיתופי פעולה של כמה משרדים. זה לא יעד שתלוי רק במשרד אחד. כמו שנתתי מקודם על מחסה הולם. למתקן קליטה אחד, אנחנו צריכים סדר גודל של 10 משרדים, שכל אחד ייתן את האינפוט שלו, שבסופו של דבר אנחנו ניתן את השירות שהגדרנו אותו. זה לגבי היעד. בעצם מה אנחנו רוצים? אנחנו אומרים, בשורה התחתונה ממה שאתם רואים פה, אנחנו אומרים שמעכשיו והלאה, השפה של החירום זה שפת היעדים הלאומיים. זאת אומרת, זאת השפה של החירום. היום תלכו לכל מערכי החירום שמדברים במדינת ישראל, מדברים על שפת היעדים הלאומיים לפי הדברים האלה. ובעצם אני לא אתעכב פה יותר מדי, אבל הרעיון הוא כאן, זה התהליך הליבה שלנו שאנחנו עושים. אנחנו מצד אחד הגדרנו 15 יעדים לאומיים, הגדרנו את מה, אנחנו לוקחים, עוד מעט נדבר על זה, את התרחישים, מה עלול לקרות פה ברעידת אדמה, צונאמי, כל מיני דברים, ומזה גוזרים את המשמעויות. הם שני הדברים האלה בסופו של דבר יוצרים מוכנות. מה המוכנות של הגופים היום?
ומבינים מה הפערים הלאומיים, ומגבשים תוכניות. אז בואו נראה את היעדים, שתבינו קצת יותר לעומק את היעדים. לקחנו את ה-15 יעדים, חילקנו אותם ל3 קבוצות, אבל בואו אני אדבר. יש 2 יעדים פה, שהם ראשון בין שווים. הראשון הוא ניהול. אני אתן דוגמה, קחו את משרד העלייה והקליטה. משרד העלייה והקליטה, אני לא מציין את זה לשלילה או משהו כזה, אבל אני נותן לכם דוגמה שתבינו את העניין של ניהול. התחילה המלחמה באוקראינה. במאי. לא, במרץ, סליחה. התחילה המלחמה. ופתאום היה צפי של גל של 50,000, לזה התכוננו בהתחלה. 50,000 אנשים שיגיעו לארץ. שלום קובי. מה העניינים? ומשרד העלייה והקליטה, משרד קטן, בדרך כלל קולט סדר גודל של כמה אלפים בשנה, פתאום בבת אחת, בנקודת זמן אחת, הוא צריך לקלוט 50,000 איש. זה היה מעבר ליכולות שלו. וראית שלקח, אנחנו סייענו ועוד גורמים אחרים, מה שאני רוצה לומר שהניהול של המשרד לקלוט כל כך הרבה אנשים בבת אחת בצורה פתאומית, היה גדול. עכשיו, אם אתה לא תכין את הניהול הזה, ואם אתה לא תכין, מה זה ניהול? ניהול זה חדרי מצב, זה תקשורת, זה תמונות מצב, זה כל התוכניות שאתה צריך להתכונן אליהן. זה ניהול. היעד השני זה מידע לציבור. אז אני אגיד בנושא של מידע לציבור, במצבי חירום, תראו, אם אנחנו יודעים לתת לציבור את המידע הנכון, בזמן הנכון, 80% מהציבור יעשה את הדברים ויתמודד עם מצב החירום בצורה טובה, לא צריך יותר מזה. ואנחנו נצטרך להתמודד עם ה-20% היותר מוחלשים. וזה הסיפור המרכזי. לכן החשיבות של הנושא הזה של מידע לציבור היא כל כך קריטית. הגנה. הגנה, אנחנו מדברים פה על נושא של התראה. יש היום, אני לא יודע אם אתם יודעים, דיברנו אפרופו על רעידת אדמה, יש גם היום התראה בבתי ספר מרעידות אדמה. אוקיי? יש התראה, כמו שאתם מכירים, מטילים, יש את הנושא של מיגון, אבל גם אני מדבר מעבר לזה. קחו בקורונה, כל המסכות פה, זה סוג של הגנה. מזון ומים ראויים. יש את הנושא הזה אנחנו רוצים לספק מזון כל הזמן לתושבי מדינת ישראל וגם מים ראויים. הנושא של אספקת שירותי רפואה, אם זה בקהילה, אם זה בבתי החולים, חילוץ והצלה, מחסה עולם דיברנו, מידע דיברנו, שירותי חינוך, אנחנו מדברים בכל הגילאים, תנאים היגיינים וסניטציה, ניתן דוגמה. נחזור לזה. אז אני רק מסיים פה, בסדר? אנחנו מדברים על היגיינה וסניטציה, אני אתן לכם דוגמה ברעידת אדמה, תחשבו, אנחנו מדברנו על כל כך הרבה נפגעים, יש פריצות של כל הביוף, כל הצנרת, כל הדברים האלה. איך נותנים מענה באזורים האלה, מבחינת היגיינה וסניטציה? יש פה את הנושא של שירותי דת, דיברנו, פגיעה חמורה מהסביבה, אני אתן לכם דוגמה לנושא של זיהום הים, זיהום שמגיע מהים, איך אנחנו תומכים את המערכת המלחמתית, כל הנושא של חופש תנועה שהוא מאוד קריטי, אם זה בים, אם זה ביבשה, כמובן המערכת הפיננסית ושמירת חוק וסדר. הרעיון הכללי הוא שאלה היעדים, מהם אנחנו בעצם, עליהם אנחנו מתכוננים, מהם אנחנו מפיקים את כל הדברים האחרים, מבינים את הפערים, ולאור זה אנחנו מכינים תוכניות לאומיות כדי לטפל בהם בהמשך. בבקשה. כן, בבקשה. כן. בהקשר לשרשרת אספקה, כן. אני מבין שיש למישהו בראש הרחבה של ההגדרה של עובדים חיוניים. אנחנו בעבודה על זה, אתה צודק. ואתה יודע להעריך לי כמה אנשים אמורים בסופו של דבר להיכנס במדינת ישראל תחת ההגדרה הזאת של עובדים חיוניים? אנחנו עדיין לא... שנייה. כן, אבל אתה מבין רק דבר אחד, שבעצם אם נגדיר את כולם, אז לא יהיה ערך לעובדים חיוניים. אז מה שאתה צודק. אני אומר לך, הקורונה
הקורונה שמה לנו מראה מאוד גדולה, כי אנחנו עד היום, מה עשינו? לקחנו 11,000 מפעלים חיוניים, הגדרנו שם את כוח האדם ואת כל הדברים, ואנחנו רואים שזה הרבה יותר מזה. אנחנו צריכים לחשוב. לא, אנחנו עדיין במחקרים. עדיין לא. כן, בבקשה. בהקשר הזה, זה לא שאלה, אלא הערה על הסיפור הזה, שגם ג'נין התייחסה אליה, שהיא אמרה שנמנעו מלהגדיר את האנשים בטוח כעובדים חיוניים. יש את השאלה של זכות השביתה וניסיונות להגביל את השביתה בעובדים חיוניים, אבל אני חושב שזה מאוד מאוד משנה. תמיד כשמדברים על זה, אז כאילו כולם חושבים על נמל אשדוד, אני לא בטוח שאם מגבילים את השביתה בעובדים חיוניים, זה לא בסוף מגביל את השביתה גם בפלאפון או בכלל ביטוח, שאולי בסיטואציות מסוימות, פתאום יכניסו גם אותם בתוך הסל הזה. זה נקודה לחשוב עליה. כן, אבל אני רק רוצה, אני חייב לתת לך את התשובה. זה, אני צריך לסיים? לא, אתה תסיים, אבל אם לא נורא דחוף, אז אחרי. אבל אחרי ההפסקה. אתה רוצה לשאול שאלה לפני שאני מסיים? כן. שאלה שעניין שרשרת האספקה. שרשרת האספקה היום מתארכת הרבה מחוץ לגבולות המדינה. בדיוק, כן. רפורמת חקלאות, האם יהיה אוכל לחלק, היא שאלה שכבר לא רק של... לא, אני רק אגיד משהו אחד לגבי האוכל, שתדע, אנחנו מחזיקים היום מלאים לאומיים. מלאים לאומיים, הגדרנו מוצרים לפי משרד הבריאות שהגדיר את ההרכב התזונתי, אנחנו מחזיקים מלאים לאומיים אסטרטגיים, שבמידה על מה שאתה אומר כרגע, לא יהיה יכולת להיכנס דרך הנמלים או להביא את הדברים האלה, אנחנו נפתח את המלאים האסטרטגיים ונספק אותם רק למוצרים קיומיים. אנחנו לא מדברים על דברים אחרים, רק מוצרים קיומיים, כמו לחם, מדברים איתכם על הדברים הכי בסיסיים. זה אני לא יכול להגיד לך, אבל לא, זה עניין מסווג, עניין מסווג, אבל זה כן, לשאלתך בנושא הזה, זה קורה. לגביך אני אומר שאתה צודק ב100%, אבל אני יכול להגיד דבר אחד, כל עוד לא קבלנו משהו אחר, זה המצב. זה המצב. כן. מעורר הרבה שאלות, אבל הבוס שלי זה רובי כבר 40 שנה, אז אני אקצר רק שתי הערות קצרות בעניין מזון וכן הלאה. אגב, ניצן, ג'נין התייחסה לשאלה, לדואליות בין זכות השביתה ובין צרכים אחרים. זה היה חלק ניכר מהדבר הזה, ואתה צודק גם כן. לא חדש העניין של מלאים, בן גוריון עשה את זה בראשית המדינה לחודשים ארוכים, כן, זה משהו שמדינת ישראל בגלל המצב המיוחד מתייחסת אליו כבר הרבה שנים, אבל יעקב, זאת הסיבה, אפרופו כל היבוא החקלאי, זאת הסיבה שהיום מדינות רבות בעולם חותרות לעצמאות תזונתית.